היית מוכנה לעבוד אצל מישהו שלא ישלם לך? אתמול אני פוגשת לקוח, 5 שנים עצמאי. נכון, עוסק מורשה לא נדרש להעביר לו משכורת. מה הוא אומר לי? לא, אני לא מעביר לי כל חודש. אמרתי לו, מה אתה עושה? מוצאים לחשבון בנק. אמרתי לו, למה? איפה? ליצור את הביטחון ואת החוסן הכלכלי שלך. נתחיל מזה שחשבון בנק מופרד בין העסקי לפרטי. ברגע שאני עושה העברה כל חודש באותו תאריך, לפחות סכום קבוע שאני יודע שאני יכול לעמוד בו, מעביר מהחשבון העסקי לפרטי, אני מרוויח פעמיים. אחד, אני מרוויח להיות עצמאי מאושר ולהגיד וואלה, זה מה שנכנסתי החודש. 2, אני מבין בחשבון הבנק הפרטי שלי שהם רואים יציבות. אז זה נכון, עוסק מורשה ועוסק פטור לא באמת נדרשים בלהעביר משכורת. אבל בואו תיצרו את הוודאות הזו עבורכם, תעשו את זה בדרכים שלכם. תגדירו סכום למשך 12 חודשים שתוכלו לעמוד בו ותייצרו חוסן כלכלי. תהיו הבוס הכי טוב שאתם יכולים לאפשר לעצמכם.